הרופאים במחלקות הקורונה מעידים גם על אופי שונה של המחלה אצל מחוסנים ולא מחוסנים. עוברים מחלה קצרה יותר וגם פעמים רבות פחות קשה. לעומת המחוסנים, שהם כמובן עוברים מחלה ארוכה יותר, מתמשכת ויותר קשה. שלום דוריה, אז היום נתחיל את הפינה שלנו בהתבוננות על מדד המאומתים החדשים בני 60 ומעלה, וניקח כדוגמה את הנתונים של אתמול. מתוך 279 מאומתים בני יותר מ-60, 250 הם מחוסנים מלא בשתי מנות, 29 לא מחוסנים או מחוסנים חלקית, ככה זה נראה באחוזים, 90% הם מחוסנים מלא ו-10% לא מחוסנים מלא. עכשיו בואו נסתכל על עוגה אחרת, היא מתארת את שיעור ההתחסנות בקרב בני ה-60 ומעלה בישראל. למרבה הצער היא מאוד מאוד דומה, 94% מחוסנים ו-6% לא מחוסנים. העובדה ששיעור המחוסנים באוכלוסיית המבוגרים כמעט זהה לשיעור המחוסנים מבין המאומתים, בעצם אומרת לנו שאצל בני ה-60 ומעלה אין כמעט הבדל מבחינת הסיכוי לחלות או להידבק אם אתה מחוסן או לא מחוסן. לזה נוסיף עכשיו מסקנה שאליה הגיעו ב-CDC, המרכז האמריקני לבקרת מחלות ומניעתן. במספח פנימי שלהם שנחשף השבוע בניו יורק טיימס, נכתב שבהינתן הדבקה של מחוסנים בזן דלתא, העומס הנגיפי אצל אותם מחוסנים שנדבקו הוא לא פחות מאשר אצל לא מחוסנים. בשפת העם, המחוסנים שנדבקו עלולים להיות מדביקים באותה המידה כמו לא מחוסנים שנדבקו. הסוגיה הזאת כבר עלתה בעבר, אבל ירדה מהפרק כדי לא להוריד את המוטיבציה להתחסן אצל ישראלים שטרם עשו זאת. Everything will go on to the bad and the corrupt. Everything will go on to the bad and the corrupt.